אם זה לקוחה תימניה או הודית או מאוד מאוד קיאה, היא תגיד לי, אני רוצה לצאת עם גוון ברונז הזהב, ואם זה לקוחה שהיא לבנה, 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 אני רוצה להיות חום הדמדם כמו של הצרפתיות. כל אחת מבקשת את גוון האור שאין לה. תראי איך נראית. אורך. זה ווג. אורך. אני מאיה דביר, בת 32, גרה בכפר סבא. במקור עורכת דין עם תואר שני. 4 שנים כסנגורית, ובשנה האחרונה התגייסתי למשטרה, ושם הייתי טובעת. הבנתי שזה לא בשבילי, זה לא באמת מה שאני אוהבת לעשות. מה עוד שגם ברמה הוויזואלית הרגשתי שאני כל יום מתחפשת. הייתי נוף שונה במשטרה. פתאום באה מישהי שלבשה קצת צמוד וקצת עקבים וקצת מטופחת. נתנו לי ציון ותהיגו אותי עוד הרבה לפני ששמעו מה שהיה לי לומר. תוך חודש הקמתי את המקום. מיותר לציין שהרבה יותר מגבה אחת אומה בקטע הזה, שפתאום היועצת המשפטית של החטיבה והטובעת מחליטה לעזוב וללכת ולפתוח מכון שיזוף. עוד 6 שעות, אחרי המקלחת הראשונה את תצאי, תשימי מלא קרם גוף כמו שאמרתי, את היא סקסית זוהרת מושלמת, ואז את מסמסת לי ואומרת לי איך הצבע. כבר מגיל קטן, אם היית שואל אותי מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדולה, הייתי אומרת, אני אהיה פנינה רוזנבלום, הבאה. במשטרה, המפקדים נזרים ללחוץ לך את היד כשאת עוברת, אבל הם לא מונעים את זה באמת מעצמם, כי אחרי שעות העבודה כן הייתי מקבלת טלפונים. מאוד בקלות הייתי יכולה למצוא את עצמי המם הבאה. אבל זה לא מה שגרם לי לעזוב את המשטרה, זה פשוט היה אפור, קודר, לא בשבילי. אין בחורה שנוסעת לתאילנד, והיא לא מגיעה כבר שיא השזופה. אף אחד כבר לא נצלט בים. זה אאוט. הייתי מושלם, אני אשלח לך את התמונות, מושלם. אין, 20 שנה עזרתי אותך אחורה עכשיו. והקטע הכי הזוי, זה שדווקא ב-15 וב-17 לחודש מגיעים אליי הכי הרבה לקוחות. הם מחכים לקבל את קצבת האבטלה שלהם כדי להגיע ולעשות כרטיסייה של שיזוף.